שלום. שלום. היי. מה קורה? תתחיל להגיד שלום. היי, מעיין, איוש, מה קורה? אהלן, אחי, מאוד. איוש. וואו, מדהים. איזה סטייל! איך אתם לבושים, וואו. איזה יפות אתם. גם אתם, תודה רבה. בעיניי אני מתנצלת, אבל אך לא מרשה להסתובב עם משקפי שמש בתוך הבית. איך היה? כן? אני לא מחייב משקפי שמש. אני כן, האמת שקשה לי עם האור. אנחנו מבינים אותך, זה כמו אצטדיון. ראייה מותר? לא, גם אסורים לי אסור, אז למה שלך מותר? אפשר לשבת עדך קצת? אני אתחיל להיכנס בדברים, בן בון. אחי, בוא נראה את הבית קצת, מה? בוא נעשה לנו טור. מי עושה לנו טור? חמימו, בוא נעשה לנו טור, יאללה. תן לנו טור. בוא אחריי, בוא. בוא נלוות אתכם, תגיד כל הכיוונים, תקשיב. יאללה. יאללה. מה קורה? פה זה נקרא, תקשיב, פה זה חלל הזמן. זאת אומרת, פה אחד צוחק, אחד בוכה. אתה מבין? אני צוחק. לא, יש פה אחד הולך, אחד נשאר, זה היה מי נשאר מחוזר, זה בעל החוד. בוא נראה על הזמן, זה שוקע, עכשיו אנחנו פה איזה עיצוב. איזה עיצוב, בוא אחרי איך שלי, בוא. בוא חבר. זה עכשיו, ואין את זה בכללית, אבל זה בשביל ש... אתה יודע, בגלל השימה. סתם להעבירה, זה בשביל הריח קוראים. זה חמימו, אח שלי, קלוט את חמימו פה בפינה, יושב בצד, צדדי, ימיני. חמימו. אני רוצה גם כזה. בוא אח שלנו, בוא. נעשה גם כאלה, בן מורה. קבל. וואו. בוא נכנס למטבח, לא נכנס. בוא, אתה אמורה לא למטבח. מי כבר הספיק ללכלך את זה? אתמול הייתה פה ארוחה. בוא. תראה. קבל. אבל אתם מראים שזאת לא התפאורה שלנו האמיתית. זה הדבר הכי מושלם בעולם. נכון. זה לא התפאורה שלנו האמיתית של האח הגדול. זה עכשיו תפאורה לכבוד המשימה. הבית בהרבה יותר גדול ונראה אחרת. מהמם. אני חייב להגיד לציין שמהמם. אנחנו באנו לראות את סיה. כן. כן, היא באה. לא באתם לראות אותך ממו? גם, בין היתר. בוא רגע, בוא. קבל. בוא תראה, קצר, אח שלי. בוא, קבל. פה. וואו. פה מקלחת שירותים, אח שלי, זה מקלחת? זה עלוב. קבל. זה פה, אתה מסתכל? זה פה, זה מים חמים קרים, אח שלי, אם אתה לא יודע, אני אבדיחה. אם לא ראית, אבל אין בעיה. זה, אתה יודע, סלון של בוקר, ככה, פה אתה פותח את היום על הצד טוב ביותר. כן, זה המתנה. חושב את המחשבות, חושב על הבית, אמא, הכל עובר בבוקר. תמיד מה שעולה בבוקר. זה המקום? זה המקום שנפתח הבוקר, זה חמימו. בוא אחר. בוא אח שלי, בוא אני אסביר לך בדיוק. צריך לעבוד בזה. עד היום אתה גר פה כל כך הרבה זמן ואתה לא מצטע, אתה לא זוכר לאיזה צד פותחים את הדלת. בוא אח שלי, בוא. קבל. או, את זה רציתי לראות. תסתכל. וואו. יש אווירה? הנה, זה המיטה של חמימו, אח שלי, נסתכל. זה המיטה של חמימו, צדדית. רק את זה רצינו לראות. כיוון מערב, כיוון ירושלים, אח שלי, אני יודע. קבל, זה, זה. רגע, בני, כמה אתם? תסתכל, אח שלי. 25, 26. 25, 26. אתה 26? אני 26. יו, אתה נראה יותר קטן. תודה. אני נראה יותר צעיר ממנו? כן. מה, באמת? לא, אני מוריד את זה כאן. יו, איזה כיף. תסתכל, אח שלי, זה המיטה של חמימו, זאת חברה של חמימו. אם תסתכל עליה, אם אתה רוצה לראות אותה, זאת תהיה חברת אותה אישה לחיים, אח שלי. איך קוראים לה? קוראים לה משי. וואו. כן. תכיר, אח שלי, בבקשה את התמונות. מהממת. מהממת. עכשיו בוא תראה את ה... את ה... איפה כל הציוד. לא, עזוב, שמה, עזוב, לא צריך. למה כל הציוד? למה זה הכי טוב? זה הכי גרוע. זה מדהים, אנחנו מבינים לך. דבר איתי, תראה לי את הקולקציה. פה זה פינת קולבים, אח שלי. איפה אתה? איפה אתה שם? איפה אני? אני פה, אני פה. בוא תשמיץ קצת. צנוע, אח שלי, צנוע בפינה. כל החיים בפינה, הנה, מי יש לך איזה משהו מיוחד? משהו מיוחד? תן לנו את זה, לא מיוחד? לא, אתה מיוחד. אז מה, אח שלי, בוא. בגד. בגד מיוחד? אאוטפיט. וואלה, אני לובש, אתה יודע, אני קצת בכיוון טרנינג עם יותר ג'ינסים, ואני ג'ינסים בבי, אחי, תשעזבי. קבל, אמא מי, אח שלי, אמא מי? מה אתה רוצה לדבר? זה מצלבה אח שלי, אם אתה לא מכיר? בוא נגיד משהו. יאללה, בוא נגיד משהו. משהו. יאללה, בוא אח שלי, תסתכל. מה אתם רוצים לדעת? באמת, הייתי גר איתכם פה. פחות או יותר, הבנתם את התמונה, לא? קל, אני רעב כבר. אין בעיה. האמת שכן. אני מתחיל להיות רעב בן בון. אני רוצה איתכם גם סלפי על הדרך. אין בעיה. אני חייב לדחוף סלפי. ברור. תשאירו לנו פה איזה זהב קטן. את השעון. את העורב. אני את השעון רוצה. זה עורב, נכון? אני מת על הסטייל שלך. תסתכל, אתה מבין? עכשיו, אתם לא רואים שנדליר שעכשיו הגיעו. השנדליר הזה שאתה רואה פה עכשיו הגיע. זה נחת פה, זה לא בכללית, זה לא פה. וואו, זהב. אתה יודע מה זה מזכיר לי? את השיר החדש. אצלנו שיר חדש, קוראים לו זהב. ואנחנו עוד לא שמענו אותו? לא, אנחנו... לא, עוד לא שמעתם אותו. תנו לנו משפט מגניב משם. אם היא הולכת לך לאיבוד, זה בגלל העין שאני צריכה לעשות כסף. אולי ממש להתרכז, זה פשוט נשמע פה ברנדומליות. רגע, אתם לא הולכים לשיר? אולי.
אני זורם, כאילו, בוא נעשה קצת צחוקים, זורמים, מה? כן, מה אנחנו נסביר? זה אווירה טובה, אווירה טובה, אווירה טובה. אתה רוצה לראות את המטבחים? אווירה טובה! אווירה טובה, אווירה טובה. איזה כיף. איזה כיף. הלו, זה החדר של הרמטכ"ל, אח שלי. מה זה, זה אח? החדר של אח. זה החדר של האלוף פיקוד. צריך לעשות וידוי. אה? חימו, אתה בא? בוא, אח שלי, אין בעיה, מה. אפשר? איך עושים? יאללה, נלחץ, נו. נו, מה בעיה, מה? כל אם אני אתראה. וואי, איזה מהיר! וואו. איזה מהיר. אנחנו... בואו איתנו, בואו איתנו. אין בעיה, בואו. ברור שאנחנו באות. ברור שאנחנו באות.